היום במדע בבית נלמד להבדיל ב-100% בין ביצה רכה לביצה קשה. היום במדע בבית נלמד להבדיל ב-100% בין ביצה רכה לביצה קשה. נמצאת איתי העוזרת הנאמנה חנה. חנה, תגידי, נניח שאמא עשתה ביצים קשות, שמה אותם במקרר ליד הביצים הרכות, איך את יודעת איזה ביצה היא רכה ואיזה ביצה היא קשה? אין לי מושג. אוקיי, היום נלמד להבחין בלי להתבלבל ב-100%. כל מה שצריך זה פשוט לשים את הביצים על השולחן ולסובב אותם. אני אסביר. דבר ראשון, ביצה קשה מסתובבת יותר טוב מביצה רכה. אם אני מסובב, ראיתי איך זה מסתובב, עכשיו אני אסובב את הביצה הזאת, רואים שהיא מסתובבת יותר בקושי, אבל עדיין קצת קשה להבדיל מה זה קשה, מה זה קל, עוד רגע נלמד איך בדיוק להבדיל אם היא רכה או קשה. הביצה הקשה והביצה רכה. הביצה רכה, בגלל שבתוכה יש נוזל, אז הנוזל מפריע לסיבוב ומסתובבת יותר לאט. נניח שאנחנו לא יודעים בדיוק מה זה מסתובבת לאט, מה זה מסתובבת מהר, אנחנו נלמד איך להבדיל ב-100%. נניח שסובבנו את הביצה, ואז לחצנו עם האצבע ועצרנו אותה, היא נעצרת. אם היא נעצרת, סימן שהיא קשה. ביצה רכה לעומת זאתי, אני מסובב אותה, עוצר והיא ממשיכה להסתובב. כי מה שקורה, הנוזל בפנים ממשיך להסתובב, ואז למרות שאני עוצר אותה, הנוזל בפנים ממשיך להסתובב, וממשיך לסובב את הביצה. בואו נבדוק אם צדקנו. לפי הניסוי, זאתי הביצה הרכה וזאתי הביצה הקשה. בואו נראה. לא, זאתי אכן הביצה הקשה. וזאתי הרכה. יפה.